שלום עליכם. כתוב בספר תהילים, פדות שלח לעמו. צריך להבין שיש קשר בין רצונו של הקדוש ברוך הוא לפדות את עמו לתורת אדוני. זאת אומרת, המקום היחיד להשיג תשובות בנוגע לשאלות רוחניות הוא דבר אדוני. אנחנו מזמינים אתכם לחצי השעה הקרובה ללמוד איתנו מפרשת השבוע. ועכשיו, הנה המרצה שלנו עם השיעור. יש לירמיהו הנביא מילים קשות, והוא דיבר את הדברים הללו יותר מ-40 שנה. ואנשים שמעו, אבל שוב, אנחנו למדנו את זה הרבה. העם פשוט לא יחזור בתשובה. לא רוצה להביא לפני השם בקשות לסליחה. העם רוצה להמשיך בדרך הרעה שלו. כל זה מאוד עצוב. ומה עוד עצוב? איך שהשם שהוא יגיב לעם הזה. וכל זה לקח עבורנו. אם יש לנו גאווה, ואנחנו רוצים ללכת לפי הדרך שלנו, לעשות מה בא לנו לעשות, אנחנו יכולים לצפות אותו דבר. השם שהוא נאמן, אותו דבר, בכל הדורות. לכן, מה שקורה כאן לפני הרבה שנים, בימיו של ירמיהו, כל זה כדי להביא שינוי ללבבות שלנו, כדי שאנחנו לא נתנהג בצורה דומה לכך. בבקשה, קחו את הספרים שלכם ותפתחו למקום שלנו הערב. לומדים מנבואתו של ירמיהו ופרק ו' ועכשיו אנחנו מוכנים לחצי האחרון בפרק הזה. שוב, נבואתו של ירמיהו, פרק ו', ועוד מעט אנחנו נתחיל עם פסוק כף א'. ושוב, מילים קשות. אין משהו בגדול, חדשות טובות, במקום שלנו הערב. והשם שוב, והוא עשה את זה הרבה, הוא רוצה שירמיהו, שהוא יזכיר לעם על האויב. אנחנו מדברים על נבוכדנצר, אנשי בבל, שהצבא הזה בא כדי להניש את העם. וכמובן, נבוכדנצר, זאת לא הכוונה שלו. הכוונה שלו לא להיות כלי מהשם. מה שהוא עשה, רק דברים רעים. ולמדנו, דיברתי על זה. לומדים בעוד כמה פרקים, נבוכדנצר, הוא יקבל עונש גם כן למה שהוא עשה. אנשים אומרים, רגע, אני חשבתי, כל זה רצונו של השם, נכון, אבל נבוכדנצר, השם שהוא חופשי להשתמש בו, אבל נבוכדנצר, הוא לא עושה את הדברים הללו כדי לשרת. כל המניע כדי לעשות מה שהוא עומד לעשות, זה בא מלב רע שלו. הוא, כמו שאנחנו למד, הוא בן אדם אכזרי. אין לו רחמים. הוא בא כדי להרוג. הוא אוהב את זה. ולקחת את האושר מעם ישראל. זאת הכוונה שלו. זאת התוכנית שלו. הוא לא קשור במחשבות שלו להשם בכלל. תסתכלו בבקשה לפסוק הזה. פרק ו' בנבואתו של ירמיהו ופסוק כף א'. כתוב כאן, לכן כה אמר השם, הנני נותן אל העם הזה מכשולים. השם שהוא ישים מכשול, כתוב ברבים, מכשולים, לפני העם, כן. אבל אנחנו צריכים להבין למה. זה לא סתם שהשם עושה דברים הללו. אבל למדנו לפני שבוע, שהשם שהוא אמר לעם על ידי הנביא ירמיהו.
הוא רוצה לגלות לעם הדרך הטובה, הדרך הנכונה. והוא אמר, לכו על הדרך הזאת, מה שאני אומר לכם לעשות, ואם כן, אני אתן לכם מנוחה. וגם הוא יחדש את התוכנית שלו איתם. אבל פשוט שהם אמרו, לא נלך. וגם השם שהוא שם בתוך העם אנשים כדי לדבר את האמת. הם ראו חזון והם אמרו כמו כל שפר על האמת מהשמיים. כדי שאנשים שהם שמעו, אבל הם אמרו, אנחנו לא נקשיב לכל זה. והנה הלקח עבורנו. אפשר להגיד, אנחנו מדברים על חוק רוחני. כל פעם שהשם נותן לנו את ההתגלות שלו, האמת מהשמיים, אנחנו מבינים את זה, יודעים, אבל פשוט אנחנו מסרבים לזה. אם מישהו מסרב לאמת, מה קורה? הוא מזמין, הנה החוק, מישהו שאומר לא לאמת, אני לא רוצה לעשות מה שאני יודע, דבר נכון לעשות. מישהו שמגיב להשם ככה, מה יבוא לפניו? מכשולים. לכן, אנחנו לא מדברים שהשם סתם מתנהג ככה. כל זה חוק רוחני על התוצאות ממישהו שמסרב לאמת מהשמיים. כל הפסוק. הנני נותן אל העם הזה מכשולים וחשלו ועם אבות ובנים. לכן מאוד משמעותי הביטוי הזה אבות וגם בנים. מדוע? בנים, אנחנו מדברים על הדור הבא ולמדנו. לפי חז"ל, כל פעם שיש רמז לדור הבא, מה צריך להיכנס למחשבות שלנו? המלכות. ההבטחה מהשמיים לגבי מלכות השם. ואנחנו צריכים לחשוב, האבא ואימא, ההורים, הדור שלנו, אנחנו צריכים לחשוב לדור הבא. יכול להיות. מלכות השם תגיע. ולהכין את הילדים שלנו בשביל האירוע הטוב הזה. אבל מפני שכתוב כאן שיש בעיות בדרך, מכשולים, על אבות וגם כן על הבנים, זאת אומרת, בדור הזה וגם דור הבא, לא בקרוב שהשם שהוא יחדש את התוכנית שלו. במילים אחרות, המלכות פשוט לא קרובה. מה קרוב? משהו נורא מאוד. הכוונה שלי, אותו דבר כמו ירמיהו. גלות בבל, היא קרובה לדור הזה וגם בשביל דורות רבים. עכשיו כתוב בסוף, שכן וראו ועבדו. כאן שכן והחבר שלו, ראו. וכאן לפי חז"ל אנחנו מדברים על כולם. לא רק פה ושם, השכן אבל אני בסדר. איפה שכתוב כאן הביטוי הזה כדי ללמד אותנו, כל אנשי יהודה. אין מישהו שלא יקבל את המכה. הילדים, אשתו, בעלה, ההורים, העסק שלו, הבית שלו, או ללכת לגלות. אבל כולם יסבלו. זה מה שהוא רוצה. ללמד מהביטוי הזה שכן וראו ועבדו. פסוק כ"ב. כל אמר השם, הנה עם בא מארץ צפון. ארץ צפון, כמובן, אנחנו מדברים על בבל. אנשים אומרים, רגע, בבל בגדול במזרח. נכון, אבל קצת צפון גם כן, אבל הכוונה כאן. שהוא ייכנס לארץ בצפון והוא יבוא מהצפון כדי לעלות
לעיר הקודש ירושלים ולהביא את ההשמדה, חורבן בית הראשון וכל הסבל שבא עם האירועים נוראים הללו. לכן כתוב, הנה עם בא מארץ צפון וגוי גדול יאור. כאן יקום גוי חזק וגוי גויים רבים, אפשר להגיד. והנה מה שאני קראתי בפירוש אחד, אנחנו מדברים על אנשי בבל, אבל מהמחשבות תו של העם, אנשי יהודה, העם הזה הם לא יחשוב שאנחנו מדברים על מדינה אחת, אבל כתוב גוי גדול כאילו כל העולם. ואין אפשרות כדי, ואנחנו נגיע לזה בעוד כמה דקות, אין דרך כדי לברוח. העם הזה, האויב, כל כך חזק וכל כך מוכן, ויש לו הרבה נשק, אי אפשר לעשות משהו. חייב רק לקבל את הדברים קשים הללו. לכן כתוב כאן, וגוי גדול יאור מירכתי ארץ. יקרתי ארץ, לפי המחשבותיו של העם, אנחנו מדברים על כל העולם. כל מקום בעולם, זה נדמה לעם, אנשים באים כדי להביא את המשפט עליהם. כתוב בפסוק כף ג' ויש לו נשק, כתוב, קשת וחידון יחזיקו. אנחנו מדברים על נשק בידיו. הוא בא מוכן. הוא מוכן כדי להביא את המכה, מכה מאוד מאוד חזק על האנשים הללו. וגם כתוב פה, קשת וחידון יחזיקו. אכזרי הוא ולא ירחמו. והנה ההוכחה, דיברנו הרבה על העובדה שנבוכדנצר והחיילים שלו, עניין של מה, כמו שכתוב כאן, אכזרי, ואין להם רחמים. במקום לראות ילד קטן, אישה מבוגרת, זקן ממש מבוגר, כמו שכתוב לפני שבוע, עם הרבה ימים, במקום לתת רחמים, לחשוב בן אדם כל כך מבוגר, הוא לא יכול לעשות שום דבר. אין דרך כדי, אין סיבה להרוג אותו. תן לו קצת חסד. אבל עם בבל, אין דבר כזה. ממש עם אכזרי, ללא רחמים בכלל. וכתוב בסוף הפסוק, קולם קיים יהמי, ועל סוסים ירחבו, ערוך כאיש למלחמה. לכן, הם באים עם סוסים, והכל מוכן כדי להביא את המלחמה הזאת לעם יהודי. מאוד עצוב. קולם קיים יהמי, הרבה רעש, ועם הרעש בא, ועוד מעט אנחנו נגיע לזה, פחד רב. ועל סוסים ירחבו, ערוך כאיש למלחמה. וכל זה כתוב בסוף הפסוק, עלייך, עלייך, בת ציון. בת ציון, שני דברים כאן. בת, למדנו. המילה בת בעצם מתייחסת לאהבה. זה לא בגלל שהשם לא עדיין אוהב את העם. בת ציון, ציון, המילה הזאת קשורה למחות. לכן העם שהשם אהב ורצה לתת להם את המחות, אבל על העם הזה יבוא אסון, תבוא המלחמה, ובתוצאה מכך סבל, מוות, הפסד, אין משהו טוב. מדוע? מפני שהעם במזיד רוצה ללכת בכיוון שלו, בדרכי, לא בדרכי השם, אבל בדרכו. כל זה הבעיה.
אין להם שום רצון כדי להיות כלי השם. הם לא רוצים להיות אנשים שמשרתים את אלוהים, אלוהי ישראל. וגם כתוב בפסוק הבא, שמענו את שמעו. לכן לא רק שיש חדשות על זה, אבל השמועה הזאת באה ממנו, מהשם. לכן כתוב פה באופן ברור ביותר, שמענו את שמעו, רפו ידינו. רפו ידינו, אי אפשר להילחם בצבא הזה. אין דרך כדי לעשות את זה. חייב מה? חייב רק לקבל. וגם אנחנו יודעים עוד פרט, עוד מעט, האויב שהוא יטיל מצור על עיר הקודש ירושלים, וכמה סבל יהיה. לכן כל זה כדי להגיד לנו כמה נורא כל זה. רפו ידינו, כדאי לבטל. רצרה החזיקתנו, חיל כיולדה. ופה יש רמז לצירי לידה. וכמובן, צירי לידה כאבים, ממש קשה מאוד את הכאב הזה. אבל הנה החידוש, למה שהשם ולא רק השם גם משיח צדקנו, כאשר שהוא דיבר על אחרית הימים, הוא השתמש באותו ביטוי, צירי לידה. ומה אפשר להשיג מזה? סבל ממש, כאבים חזקים. אבל האישה, שהיא יודעת משהו, כן, עוד מעט, שהיא תסבול ממש, צירי לידה. אבל בסוף יש משהו טוב. מכל הסבל הזה יש מטרה. הילד שהוא יוולד. לכן אותו דבר כאן. יש מטרה לכל זה. השם לא הביא את האויב סתם כדי להשמיד את עמו. יש מטרה. כדי שהעם שהוא יבין וילמד חטא, אבון, כל הגאווה, כל זה לא חיובי, כל זה יביא עליכם, מה? סבל ממש. לכן כל זה לקח לעם. כתוב בפסוק כ"ה, אל תצאו השדה, אי אפשר לברוח, ובדרך אל תלכו. אותו דבר, אין מקום לברוח, אין דרך כדי להגיע למקום ולא יסבול. חייבים לסבול במצב הזה. וכתוב בסוף הפסוק, כי חרב לאויב מגור מסביב. יש לו את החרב והוא מוכן להשתמש בה. אנחנו צריכים להבין את זה. עם אכזרי. והשם אומר, אין דרך כדי לברוח. אין מקום שאפשר להגיע כדי להיות במצב בטוח. כל זה מהשם. הוא לא גרם לנבוכדנצר לעשות את זה, אבל הוא חופשי להשתמש בזה כדי ללמד את העם לקח ולהביא בעתיד שינוי לטובה. זאת היא המטרה לכל הדבר הזה, גלות בבל. אבל מעניין, בפסוק הבא יש תקווה. לצערנו הרב, העם לא יקבל את התקווה הזאת, אבל כתוב כאן, בת עמי. למדנו בת, מהו העניין? אהבה. לכן השם שהוא רוצה לגלות לעם, יש לי מילים קשות, אבל עדיין אני אוהב את עם ישראל, אנשי יהודה. אני לא רוצה כל זה ששהוא יתממש. זה לא רצונו של השם מההתחלה.
כל זה בדיעבד. איך להבין את זה? בדיעבד, בגלל מצבו של העם. בגלל שהם אמרו, כן, אנחנו יודעים הדרך הנכונה, אבל לא נלך. כן, אנחנו צריכים לשמור את המילים הללו, אבל לא נקשיב. בגלל כל זה, השם יעשה כל הדברים נוראים. אבל עדיין לומדים שיש לו חסד ורחמים, והוא רוצה שינוי, להביא שינוי במקום הקללות. הוא רוצה לברך, והוא אמר לעם, פסוק כ"ו, בת עמי חגרי שק, והתפלשי באפר. לכן, לשבת באפר, אנחנו מדברים על תשובה. לשים שק על הגוף שלנו, כל זה סימנים של מה? תשובה. לכן אפילו בזמן כל כך מיוחר הזה, והאוהב ממש קרוב, עדיין השם אומר, אם אתם תעשו, אם אתם תעשו תשובה, אני מוכן אפילו היום כדי לסלוח. לכן באמת אנחנו רואים כמה גדולה אהבתו של השם. יש לו רחמים, הוא לא אכזרי. הוא אומר כאן, בת עמי חגרי שק והתפלשי ואפר. התפלשי, אנחנו מדברים על מישהו שמתגלגל באפר. שוב, סימן של תשובה. אבל יחיד עשי לך. אבל יחיד, כמובן, אם יש משפחה, אבא ואמא, ויש להם רק ילד אחד, והילד הזה, שהוא נהרג, הוא מת, נפטר, כמה עצוב, והאבל מאוד חזק, וכמובן, אם יש משפחה הזאת, הרבה ילדים, אם אחד מת, זה קשה מאוד, כואב, אבל אם רק ילד אחד, לפי מה שאנחנו קוראים כאן, עניין יותר עצוב, יותר קשה. לכן כתוב כאן, אבל יחיד עשי לך מספד, תם ורואים, כי פתאום יבוא השודד עלינו. לכן ילד יחיד שהוא נפטר, אין משהו שנשאר. ומה שהשם רוצה להגיד כאן, השודד, הגנב, שהוא יבוא. והוא ייקח הכל. לא רק עונש קטן, שיש הפסד לא גדול, אבל אתם עומדים לאבד את הכל. וכתוב כאן מספד תמורים. מילים מאוד מאוד חזקות כדי שהעם יבין מה עומד לקרות. עכשיו פסוק כ"ז. כמעט הגענו לסוף של הפרק שלנו. וכאן יש כמה דוגמאות שמישהו שרוצה, אפשר להגיד, לזקק את המתכת, לשים משהו טוב בסוף, להסיר את הפסולת מהאבן, הדברים הללו. וכתוב פה בפסוק שלנו, והוא דיבר כאן על הנביא ירמיהו, שהוא בחון נתנתך בעמי, מבשר. לכן יש כמה פירושים. בחון זה עניין של מישהו, כמו מפקח, כדי לבדוק, לבקר, לבדוק מה המצב, לבחון. אבל יש גם מפרשים שאומרים, כאן המילה בחון, אנחנו מדברים על מגדל. מהמגדל אפשר לראות. וגם מבשר, מה מבשר? מקום חזק, כמו מצודה. והוא אומר לירמיהו, אתם חייבים לראות את הכל, ולהיות איש חזק מאוד, כדי להגיד כל מה שאני רוצה, הקדוש ברוך הוא, מה שהוא רוצה, שירמיהו, שהוא יגיד. והוא צריך לדעת את המציאות על העם, מה באמת
מצבו של העם. לכן הוא אומר פה, בחון נתתך ועמי מבשר, ותדע ובחנת את דרכם. זאת אומרת, אתם צריכים לדעת ולהבין, לבדוק את זה ולהבין מה בדיוק מצבו של העם דרכם. זה מה שירמיהו שהוא חייב להבין כדי להגיד את זה בלב נכון, להבין מה באמת קורה, איך שהקדוש ברוך הוא רואה את המצב באופן רוחני. והוא אומר כאן, כולם, פסוק כ"ח, כולם שרי סוערים. זאת אומרת, סוער ומורה, כמו שכתוב בפרק הקודם בפסוק כ"ג. כולם שרי סוערים, הם לא רוצים לקבל חינוך, לעשות שינוי. הוכה רחיל, עניין של לשון הרע, נחושת וברזל, כולם משחיתים המה. ברזל, וגם כתוב פה ברזל ומה נחושת. זאת אומרת, לא כסף וזהב, לא משהו טוב, אבל משהו פשוט, קשה. יש להם לב קשה, מפני שהם לא יחזרו, בתשובה. נחושת וברזל, כולם משחיתים המה. הם רוצחים. נחר מפוח מאש טעם, אפרת. לשב צרף צרוף, ורעים לא ניתקו. לכן הוא אומר כאן, מישהו שרוצה בעניין, זקק ותהר מתחת מהפסולת. הוא מדבר על התהליך הזאת. והוא אומר לגבי העם, זה לא טוב לעשות את זה. אין תוצאה לטובה בגלל האנשים רעים, והם לא רוצים לנתק מהרע. והוא אומר בסוף, פסוק למד, כסף נמאס קראו להם. איך להבין את זה? כתוב בסוף הפרק שלנו, כי מאס השם בהם. לכן אפילו כסף נמאס לי, לא משנה. מה שהם ייתן לי, שוחד. העם פשוט לא יכול לעשות שום דבר עכשיו, מפני שהם לא רוצים לחזור בתשובה, לא רוצה לבקש לך, בגלל העם חושב ככה. השם אמר, כמו שכתוב בסוף הפסוק, מאס להם השם. כמובן, מצבו של העם מאוד מאוד עצוב. והעם, עוד מעט, שהעם יקבל מכה מאוד מאוד קשה. זאת היא הדרך שאנשים הולכים בה. ולומדים ירמיהו, הוא לא אוהב את זה. אבל הוא איש נאמן. נגמר הזמן שלי עד ההרצאה הבאה, ואנחנו נתחיל את הפרק הבא, פרק ז'. השם שהוא יברך אותנו. שלום שלום. אתם מוזמנים להיות איתנו כל שבוע בזמן הזה ובערוץ הזה. זאת זכות עבורנו לשדר תוכנית זו, והרגישו חופשיים להזמין עוד אנשים לצפות בה.